מה נשמע חברים, תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. ואם אנחנו כבר מתחילים לדבר, אני אגיד לכם שאני אחרי יום מטורף של למידה למבחנים, שאני גם ככה כנראה לא אעבור אותם, אבל למזלי תמיד יש מועדי ב' או שליפים, אחד מהשתיים תמיד עובד. בכל מקרה היום בסרטון אני רוצה לדבר איתכם על חלק מאוד משמעותי בשיטת המחקר שלי, חלק שאני לא שמתי עליו יותר מדי דגש כאן בערוץ, אבל היום אני רוצה להתמקד בו יותר ספציפית ולהסביר לכם למה הוא כל כך חשוב ולמה בסופו של דבר הוא מאוד מאוד משתלם. כמו שאמרתי לכם, הסרטון הזה מצולם באמצע הלילה, אז אני מקווה שאתם יכולים להעריך את זה עם לייק, כי זה נורא נורא עוזר לערוץ הזה לגדול. הרבה דברים מעניינים לדבר עליהם חברים, בואו נצא לדרך. תודה רבה שחזרתם. אם אתם חדשים כאן, אני רק רוצה להזכיר לכם שאני כמובן לא יועץ השקעות, אני אדבר עכשיו על כל מיני מניות ספציפיות, אל תיקחו את הדברים שלי כהמלצה או תחליף לייעוץ מקצועי, כי כל מה שאני משתף זו דעתי האישית בלבד, ואני ממש מקווה שזה יתפוס בבית משפט. טוב, אז למי שמכם הצופים מכיר את סטייל ההשקעה שלי, יודע שהוא מתחלק לשתיים. מצד אחד מניות צמיחה, מצד שני מניות ערך. הייתי מגדיר את עצמי כמשקיע שמשלב בין שתי התחומים האלה, וגם כשאני מסתכל על מניות צמיחה, אני מנסה למצוא את הערך שלהן, אם אפשר להגיד את זה ככה. בכל מקרה, לאורך הזמן אני מגלה דווקא יותר הצלחה בצד של הצמיחה, אבל למי שקצת חדש ולא יודע כל כך על מה אני מדבר, משקיע ערך, מה הוא בעצם עושה? הוא מחפש מניות ועושה להן איזושהי הערכה מסוימת, על סמך התזרים מזומנים, על סמך דוח מאזן, על סמך הרווחים של החברה, יש כל מיני דרכים, אולי הוא עשה את הערכה ואולי אנליסט או איזה יועץ השקעות או whatever, זה לא משנה כרגע, אבל נגיד שיש מניה מסוימת שהוא מאמין שהיא צריכה להיסחר באזור $100, מה שהוא יעשה, הוא ימתין שסביב המניה הזאת יהיה איזשהו רעש לא מוצדק, אולי סביב כל השוק, אולי סביב כל התעשייה, והמחיר שלה ירד באופן לא מוצדק לפי דעתו, למשל לאזור $50, ואז הוא ישמח מאוד לקנות שטר של 150, ב-50% הנחה, ואז ברגע שהסערה תחלוף והדברים יחזרו להיות כמו בדרך כלל, הוא יעשה רווח מצוין ברגע שהמניה תגיע להיסחר איפה שהוא חושב שהיא צריכה להיסחר, וזה בעצם האסטרטגיה של משקיעי ערך. שזה גם משהו שאני עושה, למשל CNK, מניה שאנחנו מדברים עליה פה ממש לא מזמן בערוץ, לא מפסיקה לרדת, לא יודע מה נסגר שם, אבל בכל מקרה, זו מניה שכרגע יש סביבה הרבה הרבה רעש וחדשות רעות, בעיקר בגלל חברות אחרות בתחום שלה, שהחדשות הרעות שם מורידות גם את המניה הזאת ספציפית, אפילו שלא קורה שם משהו בחברה הזאת, כן? אבל בגלל שיש חברות אחרות שמדווחות על כל מיני דברים שנראים פחות טוב למשקיעים, זה משפיע גם עליה. אבל משקיע ערך במצב הזה מאמין שברגע שעוד חצי שנה הדברים יחזרו לקדמותם, הוא יוכל לקבל ערך הרבה יותר גדול על המניה הזאת. לעומת זאת, משקיעי צמיחה, שזה הצד השני, הם מתפקסים בחברות שיש להן יותר גדילה לפניהן, שמצליחות להגדיל את המחזורי מחירות שלהן משנה לשנה בקצב הרבה יותר מהיר משאר השוק. למשל, קוקה קולה זה לא חברת צמיחה, פפסי לא חברת צמיחה, מקדונלד זה לא בדיוק דוגמה טובה, אבל טסלה לעומת זאת כן. אז אם משקיע ערך מחפש לקנות שטר של 100 ב-50, משקיע צמיחה יחפש לקנות שטר של 100, ושמישהו אחר יבוא וישלם עליו 200, כי הוא פשוט יהיה מוכן לשלם מחיר גדול יותר על עסק טוב יותר כנראה. היום בסרטון אני רוצה לדבר איתכם על השיטה, כמו שקראתי לזה בטאמבנייל הקליק בייטי שלי, שבעצם זה הדבר הכי חשוב להתמקד בו בכל מה שקשור לתחום הזה של ההשקעות. אם הייתי צריך להגדיר את השיטה הזאת במשפט, הייתי קורא לזה מחקר מאוד מעמיק סביב המוצר המרכזי של החברה. כי אני יוצא מנקודת הנחה שאם החברה מייצרת מוצרים טובים, לאורך הזמן המניה שלה תהיה מאוד מאוד טובה, הרבה יותר טובה מכל שאר השוק בכל אופן. בוא ניקח לדוגמה את אפל, כן? אפל ידועה בתור חברה שמייצרת מוצרים שאנשים מאוד מאוד אוהבים, זה המותג בעל השווי שוק הכי גדול בעולם, המותג עם הכי הרבה נאמנות, אנשים פשוט מאוד מאוד מקושרים למוצרים האלה ולכל השירותים שסובבים סביבם. אז אם מישהו, משקיע מסוים, היה יכול לזהות את המגמה הזאת בשלב הרבה יותר מוקדם בשנת 2020, והיה רואה שאנשים מאוד מתחברים למותג הזה ולכל המוצרים האלה עוד בשנת 2012-2013, הוא היה עושה רווחים פשוט מטורפים. אותו דבר לגבי נטפליקס, כן? אפילו בן אדם שלא מבין יותר מדי בהשקעות ולא יודע מה זה מכפיל מחירות או מכפיל רווח או מאזן או תזרים מזומנים או whatever, לא יודע כלום, אבל הוא היה שם לב שסביב השירות הזה של נטפליקס, סביב הסטרימינג הזה, יש משהו מאוד מאוד מעניין ואנשים אוהבים ונשארים. והוא היה בוחר להשקיע דווקא בחברה הזאת, הוא גם כן היה עושה רווחים פשוט מטורפים. אז כשחוקרים חברה צריך לבדוק הרבה דברים, כמו את הדוחות הכספיים שלהם, לראות מה המצב שם פחות או יותר, אם החברה נמצאת במצב בריא או לא, וזה נושא לסרטון אחר, אני תמיד נוגע בזה במחקרים שאני עושה על מניות, אבל בסרטון הספציפי הזה אני רוצה דווקא להתרכז במשהו שאני, לפחות חלק משמעותי מאוד במחקר שלי, נוגע סביב הדבר הזה. ואני אתן פשוט דוגמאות פרקטיות מתוך התיק שלי ומתוך כל מיני עסקאות שכבר סגרתי קודם לכן, וכל הדברים האלה, אם אתם חדשים,
חדשים פה, אתם יכולים למצוא בסרטונים קודמים, כי אני פחות או יותר מפרסם כל פעולה שאני עושה, כולל התיק שלי שעלה לא מזמן, וכולל כל מיני עסקאות שאני פותח, סוגר, כל הדברים האלה עולים פה לערוץ, אז אתם יכולים ככה לבדוק אותי, בוא נגיד את זה ככה. טסלה למשל זו השקעה שכולם יודעים שהלכה לי בצורה מאוד מאוד טובה, ועדיין יש לי אותה בתיק. וכשאני חושב על זה, סביב כל העסק של טסלה, המחקר המרכזי שלי לא היה שם סביב הדוחות והמאזן וכל מיני דברים כאלה, אלא אני ממש זוכר שלפני שנה וחצי, באזור יוני 2019, היה הרבה רעש מאוד מאוד רע על החברה, ולמזלי אני בדיוק באותו זמן התחלתי ככה יותר ויותר להתעניין סביב מה זה טסלה, מה עומד מאחורי הדבר הזה, והייתי באמת מסתכל המון ולוגים למשל של אנשים שמעלים את המודל 3 שלהם, שלמי שלא יודע זה המוצר הכי נמכר של החברה, הדגם הכי עממי שלהם, אם אפשר לקרוא לזה ככה, לפחות עד עכשיו, אולי בעתיד יצא משהו יותר זול ונגיש לציבור הרחב, אבל אני זוכר שכשהייתי מסתכל את הסרטונים האלה ביוטיוב לצורך הדוגמה, אנשים היו מאוד מאוד שמחים עם המוצר הזה, ויותר מזה, אנשים היו מחכים לו הרבה זמן, ואני כאילו חושב לעצמי, אם בן אדם צריך רכב, למה שהוא רוצה לחכות חצי שנה, שנה וחצי, שנתיים, היו אנשים שמחכים המון זמן עד שהמשלוח הזה היה מגיע, כי היה כמות הזמנות אדירה, וטסלה לא יכלה לעמוד בקצב של הייצור, ו... אנשים פשוט אהבו את המוצר הזה, והיום אנחנו יכולים לראות את זה בא לידי ביטוי במחיר המניה. והיו עוד כל מיני דברים שתוך כדי המחקר שעשיתי, הסתכלתי דעות של אנשים אחרים, לאו דווקא על המניה, אלא יותר על המוצר הספציפי וכל מיני השוואות בין הדגם של טסלה, לעומת דגמים אחרים של רכבים חשמליים וכמה יתרונות תחרותיים טסלה מחזיקה בהם, שכמה קשה לחברה אחרת לבוא ובאמת להציב מוצר תחרותי למודל 3 הזה. עוד כל מיני דוגמאות שאני יכול ככה להיזכר בהם על כל מיני עסקאות שעשיתי, למשל, מי שזוכר, דיברתי פה לא מזמן על מניית ספלנק, לא מניה שהחזקתי, האמת, למשך זמן ארוך מדי בתיק שלי, כי זו חברה שמתעסקת בכל תחום הביג דאטה, ולאורך זמן גיליתי שאני מרגיש קצת פחות בנוח איתו, כי יש שם הרבה חברות אחרות, וגם זה תחום שטיפה קשה יותר להבין את העסק שלו, אבל בכל מקרה, כשעשיתי מחקר על החברה הזאת, הסתכלתי מה הלקוחות של ספלנק אומרים על השירותים שלהם וכמה זה עוזר לעסק שלהם, ושמתי לב שבין הלקוחות שלהם יש מותגים מאוד מאוד גדולים כמו קרניבל, לא יודע אם עדיין משתמשים בהם, אבל בכל מקרה דומינוס פיצה, אינטל, 7-11, טסקו, כל מיני חברות מאוד מאוד גדולות, שבעצם בעמוד משקיעים של ספלנק סיפרו איך השירות הזה מייעל את העסק שלהם, איך הוא עושה אותו יותר רווחי, והבנתי שאם חברות כל כך גדולות משתמשות בשירותים האלה לאורך שנים, משהו כנראה מאוד מאוד טוב עם המוצרים שלהם. עוד דוגמה, לא מזמן מכרתי את מניית שיקשק, פרסמתי את זה בעמוד של הקהילה, פחות או יותר מאותן סיבות שמכרתי את מניית פייבר לא מזמן, שגם עליה נדבר בעוד כמה דקות, אבל שיקשק זו מניה שלא מצאתי עליה כל כך הרבה כתבות וסרטונים ביוטיוב וכל מיני אנליזות יותר מדי מפורטות, אבל מה שכן, מאוד מאוד אהבתי את המוצרים שלהם. פשוט הייתי מסתכל גם כן פה במצב הזה, הייתי נכנס ליוטיוב ומסתכל כל מיני ולוגים של אנשים שבעצם מעלים את החוויה שלהם מהמסעדות האלה, או עושים השוואה בין ההמבורגר של שיקשק לבין המבורגר מתחרה של אין אנד אאוט, או לא זוכר באיזה מותגים עוד יש שם, ושמתי לב שלאורך זמן, סרטון אחרי סרטון, אני רואה שיש תנועה מאוד חזקה במסעדות שלהם, אני רואה שהמותג שלהם הוא פשוט מושך, ויש סביבו הרבה הרבה באז, וכל הוולוגרים האלה וכל המשפיעני רשת למיניהם היו מאוד מאוד אופטימיים לגבי החברה הזאת, וזה אחד הדברים המרכזיים שבעצם גרם לי לרצות להשקיע בעסק שלהם, וזו הייתה עסקה שנסגרה לא מזמן ביותר מ... 30% רווח, 35% רווח, אם אני לא טועה, בפרק זמן לא יותר מדי ארוך, וזה משהו שהוא לא רע בכלל, אני מתאר לעצמי. הדוגמה הבאה שרציתי לדבר אתכם עליה היא פייבר, שהזכרתי אותה ממש לפני דקה או שתיים, ופייבר זה אפילו עוד יותר טוב, כי בפייבר אני ממש השתמשתי באופן אישי, ולמי שלא מכיר, פייבר זה מין אתר כזה שאתה יכול להזמין בו כל מיני שירותים. אז הזמנתי שם גם את הפתיח לערוץ הזה וגם את הבאנר ועוד כל מיני דברים ככה לאורך השנתיים האחרונות, ואמרתי, בוא'נה, החוויה הזאת היא ממש נוחה, היא ממש קלה, יש מאחוריה המון היגיון, בטח הרבה אנשים ימצאו גם כן שהדבר הזה מאוד מועיל, וככה בעצם הגעתי להחלטה שצריך להשקיע שם. כמובן שצריך לבדוק עוד דברים, אבל ברגע שאתה רואה שהמוצר של העסק טוב, אתה מבין מה יכול להניע את הצמיחה שלו שנה אחר שנה אחר שנה, ולהשקיע בהתאם. והדוגמה האחרונה לסרטון הזה היום, חברים, בכל מה שקשור למניות צמיחה, פרסמתי 3 מניות לחודש אוקטובר 2020, ודיברתי שם על מניית פלטון, שמאז שדיברתי עליה היא עלתה בערך ב-25% בתיק שלי, ואני לא רגיל לרווחים כל כך מהירים. אבל גם בחברה הזאת, אם אנחנו מסתכלים על כל המאפיינים של כל החברות האלה, מה בעצם דומה בהם? המוצר המרכזי שהחברה נותנת הוא פשוט מדהים. ובמקרה של פלטון זה האופניים שלהם, אופני הכושר, שמשלבים גם מוצר מצד אחד וגם שירות מצד שני, בעצם על מודל מחזורי. ואם אתה מסתכל ביוטיוב, באינסטגרם, אם אתה
פשוט נכנס לווייב הזה של החברה ומנסה להבין למה אנשים מזמינים את זה ולמה הם מוכנים לחכות כמה חודשים טובים עד שהאופניים האלה יגיעו, אתה יכול בעצם להבין מה יניע את הצמיחה של העסק הזה גם כאן. וכשחברה מצליחה להיות כל כך אטרקטיבית, בדרך כלל זה גם בא לידי ביטוי במחיר המניה. כמו שאני אומר לכם תמיד, אני לא יועץ השקעות, אבל זה משהו שאתם חייבים לשים לב אליו, ולדעתי אם אתם תהיו שם ראשונים ותצליחו לזהות את החברה הבאה שיש לה או מוצר מנצח עם יתרונות תחרותיים מדהימים או שירות טוב, כמו שיש לפלטון או כמו שיש לנטפליקס או אולי לספוטיפיי, ואתם תוכלו להיות שם לפני שכולם מדברים על זה, שמה עבודת המחקר שלכם צריכה להיות בעיקר. אז אני מניח שאין פה יותר מדי שיטה סודית כזאת או משהו שהוא יותר מדי חדש ומפוצץ, אלא בסופו של דבר על כל חברה צריך לעשות את העבודה שלה, גם אם זה לוקח כמה ימים, גם אם זה לשבת ולראות כל מיני סרטונים שנראים לכם מטופשים, אבל בעצם כדי להבין מה עומד מאחורי העסק, מה היתרונות שלו, מה יגרום לו ללכת קדימה גם אם תבוא איזושהי תחרות. זה רוב המחקר, לפחות שלי, בכל מה שקשור לצמיחה לפחות. אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה כמו תמיד. אם לא נרשמתם עדיין, תצטרפו, תתנו לייק, תגידו לי למטה מה אתם חושבים, ואנחנו ניפגש פה כמו תמיד בסרטונים הבאים. אני זז לערוך את כל זה, יש לי מלא עבודה. ניפגש, אוהב אתכם, ביי.